חבר אמר לי לכתוב שיר עליך, על כל מה שראיתי בפניך, על השלווה ללא מילים, הניחוחות והצלילים, הכל היה כל כך יפה בעיניך. אבא, זוכר את השבילים לבית הספר, את כל המנגינות מתוך החדר, שהקשבת איך אני שר עם המבט המאושר והחיוך המתחבא בין שפתיך. אבא, על הדרכים שכה אהבת לטפח, אני הלכתי וניסיתי לנצח, ולא תמיד הבנתי איך, כי לא הכל הולך. אני שונה ממך אבל מאוד כמוך. אבא, הבית הישן מזמן איננו, עברנו, התקדמנו, השתננו, ממלאים את החסר בפרצופים דומים יותר, במה שכל אחד חשב שחסר לו. על הדרכים שכה אהבת לטפח, אני הלכתי וניסיתי לנצח, ולא תמיד הבנתי איך, כי לא הכל הולך. אני שונה ממך אבל מאוד כמוך. שייך לי כמו שאני שייך לך, כמו שאני אוהב אותך. בוא לא נשמור בפנים יותר ונדבר. אבא, חבר אמר לי לכתוב שיר עליך. מזל טוב אפרים, עד 120, בהגיעך לגיל 67, פרישה לפנסיה, ברוך השם, אחרי עבודה קשה של הרבה שנים. נמשיך הלאה, יד ביד, באהבה רבה, יחד עם הילדים, הנכדים והחברים. אוהבת מלא. מזל טוב, אבא שלי היקר, לרגל יציאתך לפנסיה ולכבוד היום הולדת שלך, עד 120, אושר, בריאות, שמחה ואהבה. אמן. בהזדמנות זאת נגיד לך תודה רבה על כל השנים המדהימות שהיית לצידנו, שתמכת בנו. עכשיו זה הזמן שלך, צא לדרך שלך, תהנה מהחופש שלך, תגשים את החלום שלך. אמן. לגור מול הים, אנחנו אוהבים אותך ומוקירים אותך, וכל זה בשבילך ולכבודך, כי מגיע לך את הכי טוב שבעולם. אוהבים אותך, אבאלה. מזל טוב, אפרים היקר. מזל טוב. מזל טוב, סמי, הולדת 100. אבא אהוב שלי, רציתי לעצור רגע ולהגיד לך תודה. תודה על מי שאתה בשבילי. עוגן יציב, לב רחב ודוגמה לאדם
שאני שואפת להיות. תמיד היית שם בשבילי, גם ברגעים הקטנים וגם ברגעים הגדולים. עם מילה טובה, עצה חכמה או פשוט חיבוק שהסביר הכל בלי מילים. אני מסתכלת עליך ורואה כוח, נתינה ואהבה אינסופית. למדתי ממך מה זה משפחה, מה זה אחריות ומה זה לא לוותר גם שקשה. אבא, אתה לא מובן מאליו בכלל. אני כל כך גאה להיות הבת שלך וכל כך אסירת תודה שיש לי אותך בחיים שלי. מאחלת לך בריאות, אושר, שקט בלב, ושתמיד תדע כמה אתה אהוב. יותר ממה שמילים יכולות לתאר. אוהבת אותך מלא. אפרים היקר, קודם כל הגעת לגיל מצוות, ומזל טוב. גיל מצוות זה לא גיל, אתה יודע, אתה מתחיל עכשיו את החיים, 67, זהו, אתה עכשיו גבר מה שנקרא. ועכשיו ברצינות, אפרים היקר, שיהיה לך הרבה מזל טוב. אני מאחל לך בריאות, כי זה הדבר הכי חשוב. עזוב, הכל שטויות, טיולים, בריאות, בריאות, בריאות קודם כל. והמשך זוגיות טובה עם אילנה, זוגיות לדוגמה. ותשמע, אני הכרתי אותך לפני 10 שנים. ואני קודם כל הכרתי אבא הכי מדהים והכי מסור לילדים שלו, שאני פגשתי בחיי. לא ראיתי דבר כזה. אין משהו שהילדים שלך מבקשים, ואתה לא ישר מגיע. אין דבר כזה לא. זה איך כן. קודם כל זה איך כן. אין דבר כזה לא. תמיד זה כן. תמיד מסור לילדים שלו. והדרך שחינכת את הילדים שלך, ככה הם היום. בכל דבר, באמינות, בחיסכון, בלארג'יות, ובניהול בית. הכל אתה לימדת את הילדים, ומה שנקרא הם בריאות עיניך. אז קודם כל אתה יכול להיות גאה בעצמך, ובילדים שלך, ובנכדים שלך, ואני מאוד אוהב אותך, שיהיה לך מזל טוב, הרבה הרבה בריאות ואושר. מזל טוב סבא, אני אוהבת אותך ותודה רבה על כל מה שאתה עושה ותודה רבה שאתה כל הזמן מחייך, מביא לי חיבוקים וכל הזמן אתה פשוט מתנהג עליי ממש יפה ותודה רבה על זה שאתה סבא שלי ואתה נמצא בחיים שלי. מזל טוב על 120, שיהיה לך הרבה בריאות ונחת, שהנכדים וכל המשפחה שימשיכו לעשות לך כבוד כמו שהם כל הזמן עשו, וזהו. אנחנו אוהבות אותך סבא! אלה. הרבה לבבות, את אוהבת אותך, נקרא בחיבוק, אבא שלי היקר, סבא אפרים האהוב, אני רוצה לך יום הולדת שמח, עד 120, תכף גם את תברכי. אושר, בריאות, תמשיך להיות אבא הכי מושלם בעולם, סבא עוד יותר מושלם, בעל מדהים, אנחנו אוהבים אותך, אין כמוך בכל העולם, גם אם יחפשו הרבה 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 לא ימצאו. אוהב אותך אבא לב. אפרים היקר, תודה רבה על מי שאתה ועל מה שאתה עבורנו ועבור הילדות שלנו. תודה שאתה חלק מהחיים שלנו. אני אוהבת אותך בדיוק כמו אבא, ומאחלת לך חיים מלאים בבריאות, אושר, שמחה, צחוק, תמיד, עם כל האהובים שלך. עכשיו רומי תברך. סבא יקרי, וסבא הוא חבר שלי, ויש ילדים קטנה, ויש ילדים קטנים וגדולים. ותגידי לו גם מזל טוב ליום הולדת. מזל טוב. נשיקה. לב. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבא אפרים. מה אתה רוצה לאחל לו? שיהיה מזל טוב. חיים שלי, מזל טוב עד 120, אוהבים אותך אפרים היקר, אין עליך בעולם. חיים שלי, אנחנו אוהבים אותך, מאחלים לך את כל הבריאות והאושר והנחת שאפשר לאחל לך. אוהבים אותך הכי בעולם, ובעזרת השם רק בשמחות. אמן. אמן. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, לאפרים. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, לאפרים. בוא.